באמת באמת התרבטתי, כי יש כל כך הרבה אפשרים להופכים. וזה השיר שנכתב ב9 במאי 2021, ואני חושבת שהוא נכתב היום. הכל תלוי על בלימה. נדמה היום כי הכל תלוי על בלימה. ראיתי אבנים ירושלמיות זבות דם, משוקקות לסיכוי אהבה ומקומות באבני הכותל, שהן מנסקות ומתמנות משאלות. ירושלים נישאה למלאך הערים, והייתה לעיר שחוברה לה יחדיו עם בני כנסת הבמילים הלא נכונות. הרי את מחולקת לי כדת משה לישראל, והכל תלוי על בלימה, כמוקף נעל. בימי חורף אני מוצא מזור, ושמים יודעים להניף גובה להבות, מכיוון שלבי ירושלמי, יש פה חדרים רבים, קטע שרף, חדר געגוע תמידי, וחדר אבנים, וחדר מלחמה, וחדר שלום, וחדר אהבה, וחדר שעדיין אינני מכיר. בכל לילה אני באה אל ביתך כדי להיות איתך בחדר נצח